שישי אחת, סמארט סקיוריטי. הפתרון המושלם לעסק שלך. שליטה והגנה לעסק באפליקציה אחת. שליטה על מערכת האזעקה מכל מקום ובכל זמן. קבלת התראות חשובות ישירות אליך בזמן אמת. תוכל לשלוט ולנהל מספר אתרים בו זמנית. המערכת מוגנת מניסיונות חבלה וכשל תקשורת. תפעול קל, נוח ומהיר באמצעות האפליקציה החכמה שלנו. התקדם עוד היום למערכת האבטחה החכמה לעסק שלך.